תשוקה, העושה מחיצה שאינה יכולה לעמוד בוח מצויה, אינה מחיצה. כך אומר רבי חבר יעקב, מסכת סוכה דף כ"ד. כל מחיצה שאינה יכולה לעמוד בוח מצויה, אינה מחיצה. הגמרא שואלת עליו במשנה. במשנה למדנו, העושה סוכתו בין האילנות ואילנות, דפנות לקשרה. מה זאת אומרת? הוא שם סכך, ומסביב יש אילנות שהן הדפנות של הסוכה. הרי האילנות הם נעים ונדים ברוח. תרץ את הגמרא, מדובר באילנות קשים. יש להם דלעים עבים וקשים, הם לא נדים ברוח. כשהגמרא, הרי יש להם ענפים. כל אילן יש לו ענפים, הענפים שלו נעים ברוח. אומרת הגמרא, מילא את זה בעוצה ודפנה. הוא לקח קש ותבן, ומילא בין הענפים, הכל שלא יהיה שום מקום לענפים לזוז. וגם בנוסף לזה, כותב הרמב״ם, תראו את הלשון, מילא בין האמירים בתבן ובקש כדי שלא תניד אותם הרוח, וקשר אותם. כל כך הוא עשה את זה חזק, כדי שלא תניד אותם הרוח, וקשר אותם, הרי זו קשרה. מכאן אנחנו לומדים שהסוכות האלה, שיש להם יריעות של בד או יוצא בהם, שהם נדים ונעים ברוח, זה לא מחיצה. הסוכה הזאת, המחיצות האלה לא מחיצות, היא לא סוכה הסוכה הזאת. והיה גדול אחד, חזון איש, שהוא חידש חידוש. הוא אמר שאם זה תנודה בתוך שלושה טפחים, זה לא דומה לתנודה, זה כמו לבוד. כמו שלבוד, הרווח של לבוד זה שלושה טפחים, זה סגור, אז תנודה של שלושה טפחים זה לא תנודה. ככה חידש החזון איש. בא מרן רבינו עובדיה יוסף, והקשה עליו מהלשון הזה שקראנו עכשיו. מילה בין האמירים בתבן ובקש, כדי שלא תניד אותם הרוח וקשר אותם. הרי זה מחיצה. זה דבר שלא זז בכלל ברוח. ככה משמע בלשון הרמב״ם והפוסקים. והביא הרב הרבה גדולי האחרונים שלא הסכימו עם החידוש של החזון איש. אז לכן, מי שקונה סוכות כאלה שהם, יש להם מחיצות, שהם נעות ונדות ברוח, לא יסמוך על זה, אלא ייקח רצועות. היום, ברוך השם, כבר מוכרים את זה ביחד עם הרצועות. בסוכות הקודמות, בדור הקודם שלהם, זה כל אחד צריך לדאוג לבד. אבל עכשיו זה בא ביחד. אבל גם הרצועות האלה צריכים לשים לב איך עושים אותן. מה החשבון? החשבון הוא תמיד, קודם כל, שהרצועה תהיה מתוחה חזק, והיא רצועה יציבה. לא רצועה כזאת שהיא גם היא נדה ונעה ברוח. אז מה היו לחכמים בתקנתם? החיצה שלו מתנדנת ברוח, והרצועה שלו גם היא ככה, דלתל. אז מה זה? זה נקרא שמו, כמו נודר. יש לו, זה לא נקרא מחיצה, זה לא עשה כלום. אלא צריך שיהיה מתוח וחזק, יציב. שרוח רגילה לא מנידה את זה. ועוד דבר צריכים לחשבן. בין אחד מהם, בין אחד לאחד, הרווחים ביניהם יהיה פחות מ-24 סנטימטר. 23.5 סנטימטר. אז סופרים מהקרקע, מתחילים מהקרקע, על הקרקע בדרך כלל יש להם מחיצות. יש להם מחיצות. שמיין, אם יש ברזלים עוד יותר טוב. אם יש ברזלים. רק תמדוד. למה? גם בשיעור הטפח, יש מחלוקת בשיעור הטפח. צריכים לדעת את זה. החזון איש, הוא סובר שהטפח הוא 10 סנטימטר. אז לדבריו, תוך 30 סנטימטר זה מספיק טוב. אבל רבי חיים נאי חולק על זה. הוא סובר שהטפח הוא 8 סנטימטר. אז לדבריו, שלושה טפחים זה 24 סנטימטר. ולבוד זה פחות משלושה טפחים. אז צריך שיהיה פחות מ-24 סנטימטר. זה דאורייתא. בדאורייתא כל אחד צריך להחמיר. אבל אנחנו הספרדים תמיד נהגנו כמו רבי חיים נאי. הוא היה גדול אשכנזי, הוא לא ספרדי, רבי חיים נאי. אבל הוא היה בקיא בשיעורים האלה, ומסורת שלנו, של הספרדים, הייתה כמו שיטתו של רבי חיים נאי. מדורי דורות יש לנו מסורת על שיעור הטפח, שיעור. טוב, אז אם ככה, אז צריכים לדאוג שלא יהיה 24 סנטימטר בין רצועה לרצועה. עכשיו תחשב, אם יש לך 23.5 מלמטה, ואחר כך עוד 23.5, ועוד 23.5, כמה זה סך הכל? 71.5. וכמה הגובה של המחיצה המינימום צריך שיהיה? גובה המחיצה 10 טפחים, שזה לפחות 80 סנטימטר, לפחות.
פה כדאי להחמיר, פה כדאי לעשות כמו החזון איש, שיהיה 100 סנטימטר, 10 טפחים יהיה 100 סנטימטר, מטר. אבל אם אתה לפחות עושה 80 סנטימטר, אז אתה יוצא את זה חובה. אבל אם אתה לא מחשב נכון, אז או שהמחיצה תהיה פחות מ-80 סנטימטר, זה לא קשר, כן? או שהרווחים ביניהם הם גדולים יותר מ-23.5 סנטימטר, גם זה לא קשר. אז לכן צריכים לחשב את הדבר. שים לב, ואפשר למדוד את הרווחים החל מהברזל, מהמסגרת, הרי יש לו מסגרת מלמטה גם כן. אז היא גם כן נחשבת, היא גם פחות ממנה ולקרקע, זה גם כן פחות מ-3 טפחים. אז ממנה תמדוד 23. סך הכל תחשוב, סך הכל שיהיה לך עד 80 סנטימטר גובה, וביניהם לא יותר מ-23.5 סנטימטר. ההפרשים, כן. אז הסוכה כשרה, וזה צריך להקיף 3 מחיצות. ואם אין לו במחיצה השלישית כולה, לכל הפחות רוב מחיצה כשרה צריך שיהיה לו, שזה כמו 4 טפחים. 4 טפחים זה כבר נקרא רוב מחיצה, שזה 32 סנטימטר. אם יש לו עד 30 בדופן השלישית, שתי דפנות מוקפות כראוי, ובדופן השלישית עד 4 טפחים, 32 סנטימטר, יש את הרצועות האלה כמו שצריך, כל הסוכה כולה כשרה, כל הסוכה כשרה. אבל אם אין בדופן השלישית, יש רק שתי דפנות, לא מועיל, סוכה צריכה להיות לפחות 3 דפנות. הדופן השלישית אפשר שתהיה באופן שהזכרנו, שזה רוב דופן לפי ההלכה. לפי ההלכה הדופן היא לפחות 7 טפחים, זה הרוחב שלה. ואם עשה רוב דופן, כשר גם כן. אז אם ככה, בכל הפחות שיהיה לו הרוב הדופן, שזה 4 טפחים, ואז הסוכה הזאת יציבה, אלה הרצועות עומדות ברוח מצויה. הסוכה הזאת כשרה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.